אמרו לי במשך הרבה מאוד שנים שאני תמיד עושה איפך מסתבר. היה לי מורשת, היה לי שמחה מסתבר. אבל הכותרת של האירוע זה חוקי המדינה בפסיקת בתי הדין. ולכן אני רוצה לדבר בדיוק על ההפך. פסיקת בתי הדין וחוקי המדינה. ולקרוא לאנשים שפה ולאנשים שרואים אותנו שזה תחום העיסוק שלהם. אני חושב שחוקי המדינה מאוד מאוד זקוקים להשראה מפסיקת בתי הדין. פסיקת בתי הדין לממונות. אני מקווה שבקרוב גם פסיקת בתי הדין לממונות, בתי הדין מטעם המדינה לממונות, וזה חוק שנמצא כרגע על שולחנה של ועדת החוקה. אבל זה לא רק בתחום דיני הממונות, אלא בכלל. הסיטואציה, חוק יסוד ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, בהצעות חוק הראשונות, בנוסחים הראשונים, שחתומים עליהם, למרות שכבר היום, זה ממש לא משנה שיש דברים שחתומים, שהיו חתומים בעבר, ואנשים בגלל פוזיציה פוליטית משנים את מה שהם עשו בעבר, אבל היו חתומים על הצעות החוק הללו אנשים מכל סיעות הבית כמעט. מהשמאל ומהמרכז ומהימין ומחילונים ודתיים וזה. הצעת החוק, ישראל מדינת הלאום של העם היהודי, הצעות החוק בנוסח הראשון כתבו את המשפט, המשפט העברי הוא מקור השראה למחוקק. וזה מה שהיה אמור למצוא את דרכו גם בשלב מאוחר יותר, בתוך נוסח חוק, אבל החוק עבר גלגולים רבים וכדרכם של חוקים, דברים נכנסו ודברים יצאו ונוסחים השתנו, אבל בוודאי ברמת ההצעה וברמת הרציונל וברמת יש היום השיח על מגילת העצמאות, מי שרואה את מגילת העצמאות מבין שבמדינת ישראל המשפט העברי בוודאי צריך להיות מקור השראה למחוקק, אולי אפילו יותר, אבל בוודאי ובוודאי כמינימום מקור השראה למחוקק. ואני משתדל בעבודת הוועדה שיגיעו ומזמין, אבל מה שנקרא לא לצפות להזמנה. הזמנה זה מישהו שאיננו בעל הבית, אנחנו לא צריכים פה, יש המון גופים שלא לא מחכים שאני אזמין אותם כדי לבוא ולהשמיע את עמדתם ודעתם בנוגע לחוקים. אני קורא מכאן לכל מי שעוסק בתחום המשפט העברי לא לחכות להזמנה, לבוא, לעקוב אחרי לוז הוועדה, ועדת החוקה, ולהגיד פה בנושא הזה יש למשפט העברי מה לומר וכדאי שנשמיע אותו. עכשיו, אני לא רוצה להאריך בדברים, אבל אני רוצה לומר שמאוד לא כדאי להסתפק בתחומים הקלאסיים או הפרוזאיים של המשפט העברי. ברור שלמשפט העברי יש מה לומר על דיני ממונות קלאסיים. אני יושב פה פרופסור אקובר, כל טאג וטאג בספר החוקים של מדינת ישראל, בוודאי בתחום המשפט האזרחי, אני חושב שיש לפחות כערך של מקורות ומידע וחשיבה ואוצרות ידע ורוח שאפשר לדבר. במקרים היו, הרבה מאוד פעמים זה גם שדה חרוש, וגם הרבה מאוד פעמים החלק כבר מצא את עצמו לתוך החקיקה, ומה שלא מצא את עצמו לתוך החקיקה זה הרבה מאוד דברים שתלויים במנהג המדינה או במנהג הפועלים, ברוב הדברים שניתנים להסדרה, ואז ממילא משפט עברי יש לו מה לומר, אבל בסופו של דבר הוא אומר, יכולים להסביר את זה גם כרצונכם, ואנחנו בסופו של דבר נכיר בזה, סיטומתא, נכיר בזה כמנהג המדינה, מדיני עבודה ודאי. אז דווקא התחומים האלו הם התחומים, אני הייתי אומר, דווקא הפחות מתבקשים. אני באמת חושב שהחשיבה של המשפט העברי חסרה מאוד בדיונים. אני רוצה לתת באמת שתי דוגמאות מהשבוע שבועיים הקרובים בוועדת חוקה. האם אחד מהנושאים שעולים לסדר היום זה כמובן ענייני האזנות הסתר והפגסוס. האזנות הסתר והפגסוס
בכלל דיני הפרטיות, איפה הם עומדים, אנחנו רגילים מאוד, ויש בזה המון כתיבה על פרטיות של אדם מול רעהו, וזה קריאה, דיני שכנים, גדר, גובה, 400, לא 400, מה אדם רגיל לעשות בחצר, ציפיית פרטיות, יש את זה המון המון בשיג ושיח של בן אדם לחברו, מול גורמי אכיפת חוק, הדיון התורני חסר. אני לא מכיר המון מקורות בנושא, הוא קיים, חסר, בדרך הטבע. כמה שאלות של אכיפת חוק היו לנו לעמנו במשך 2000 השנה האחרונות. החוקים נאכפו עלינו, בדרך כלל היה מה מותר, נודרים לחרמים ולמוכסים, אז כאילו נשאר לנו שלהפך, יש אינטרס פרטיות מאוד גבוה כשאתה מדבר עם המכס, אבל עם המכס שהוא לא שלנו. האם יש אינטרס פרטיות עם המכס שלנו? האם מותר? אסור? מה הגבולות? האם מותר למוכס לשקף ברנטגן? והאם מותר לך לנדור לו ולהסתיר את ממנו? או צריך להגביל את עצמו? כל הדברים האלו זה למשל אינטרס הפרטיות, שגם בנוגע לאכיפת חוק, פגסוס, להכניס רוגלה כן או לא, לרשויות אכיפת חוק. ברור שלאדם פרטי להכניס רוגלה, אנחנו נמצאים גם בהזק ראייה ובהזק שמיעה ובחרם דרבנו גרשום ובאלף דברים אחרים. אבל רשות אכיפת חוק, מה דינה? יש לה מגבלות, אין לה מגבלות, הכל מותר, הכל אסור. שאלה? וזה דוגמה מהדיונים של השבוע שבועות הקרובים. דוגמה נוספת, הסוגיה, הזכרתי אותה פה בשיחה בצד עם חלק מהנוכחים, אבל השאלה של תחליף המצאה, אכיפה, שזה שוב גורם של אכיפה, אבל סוגיה של תחליף המצאה. האם כאשר צריך להודיע על דיון, אני הגורם המודיע? והאם כאשר אדם לא מוזמן כמו שצריך לדין, דיני הזמנה לדין ותחליף ההמצאה. אז שוב, אנחנו מכירים את הדינים בין אדם לחברו, בין בית דין, אבל האם כאשר מתפרסמת מודעה בעיתון שפלוני אלמוני חייב כסף למדינה ומתנהל נגדו תיק ברשות האכיפה והגבייה, האם זה פרסום שכזה הוא גדר של לשון הרע? הוא לא גדר של לשון הרע. מותר לעשות אותו, צריך רשות שיפוטית שתעשה את זה, מספיק פקיד שיעשה את זה, האם פקיד שגובה בשם הציבור, האם יש לו דין של בית דין, למשל, יש, על זה יש כתיבה. אבל שוב, העיסוק של כל הסוגיות האלו ביחס למדינת ישראל מאוד מאוד חלש בשיח, בכתיבה, בעשייה, הוא קיים. והוא מתחיל והוא הולך וגדל, ברוך השם, יהיה מוסיף והולך עוד עוד ועוד. אני חושב, ואני מקווה ואני מזמין, ככל שנהיה רגילים שבסוגיות שכאלו, הדיון שמתקיים בוועדות הכנסת השונות, בוועדת חוקה היא רק אחת מהרבה מאוד ועדות בכנסת, במקרה הרבה מאוד מהדברים שם נוגעים, אבל אני בטוח שגם בוועדת הכספים יש למשפט העברי מה לומר, וגם בוועדת הכלכלה, וגם בוועדה לשלום הילד, וגם בוועדת העלייה והקליטה. אבל אני אחראי רק לוועדת חוקה, אני אפילו צמצמתי את עצמי ואני רק חבר גם, בכלל. אז אני דואג לוועדת חוקה, אבל לא שאני רק חבר, אני חבר רק לוועדת חוקה. הייתי שם, מודע. ולכן אני מכאן אקריא עליכם שפסיקת בתי הדין ומקורות הפסיקה של בתי הדין יהיו נוכחים הרבה הרבה יותר בחוקי המדינה ובידינו הדבר. תודה רבה, בהצלחה בכנסת.